הייתה הווה אמינא לומר שמכיוון שכתוב בעשור לחודש הזה, אז משמע שמי שיקח בעשור ישחט, מי שלא ייקח בעשור לא ישחט. כמשמע לן שלו. לכן בא, התורה רצתה לדבר אותך שלא ככה. שגם מי שלא הספיק לקחת בי' בניסן, יכול לקחת לאחר מכן. מאיפה למדים את זה? מזה שכתוב ויקחו. בעבר התוספת, הנה אומר הרב. עוד ירצה להיות שאמר בעשור, יכול לקח בעשור ישחוט, לא לקח בעשור, לא ייקח ב11, ב12, ב13, ב14, יכול לא ייקח, תלמוד לומר ויקחו, לרבות אחר כך, שזה בא לרבות, שגם מי שלא לקח בעשור לחודש, יכול לקחת לאחר מכן. ובמחילתה, מעשרת דפסחה, עוד ג' למדון דין זה שלקיחה ב-11, ב-12, ב-13, ב-14 מדין קל וחומר. מה הכוונה מדין קל וחומר? למדו, אם הוא לקח בעשור, יכול. לא קל וחומר שאם הוא לקח ב-11, ב-12, ב-13, ב-14 שזה יותר קרוב ושישחט? או, כבודו שואל, מה זה קל וחומר? הכוונה, ומה עם העשירי שאינו קרוב לשחיטה? י' לחודש הוא לא קרוב לשחיטה. למה? כי מתי היו צריכים לשחוט? בעשירי לחודש, בי'. לא, בי' רק לקחת. בט"ו, מתי זה? בי"ד. בסדר. אז אם לקחו בי' בניסן, שזה רחוק מהשחיטה, ואף על פי כן שוחטים, אז אם הוא לוקח בי"ד, בי"ב, בי"ג, בי"ד, לכל שכן שישחט. למה? ובמחילתה למדו דין זה שלקיחה ב-11, ב-12, ב-13, ב-14 מדין קל וחומר. ודבר הבא בקל וחומר, אם נמצא לו רמז בכתוב, נסכים לומר כי לזה מתכוון. אומר אור החיים הקדוש, אם אני אצליח למצוא רמז בכתוב לקל וחומר, אז אני יכול להגיד שהכתוב מתכוון לקל וחומר הזה. איך אור החיים הקדוש מצא לזה רמז בכתוב? מזה שכתוב ויקחו. בא לרבות. י"א י"ב י"ג. זה רק אור החיים יכול. כן. כאילו אין... אור החיים הקדוש רבותיי, אנחנו לא יכולים לעשות דברים כאלה. אפשר, למה? כל באדם לפי הפרק שקיבלה... לא, אתה לא לומד את הקל וחומר. הקל וחומר זה כתוב בתוספתא, אבל אתה לומד רמז בתורה לקל וחומר. כן. מה שאמרנו, ישראל, נכון, במצרים, תהיה רוחי עבודת זרה, נכון? לפני שהם משהו, כן? מה שקרה עכשיו, הם שוחטים כבש, כן? אבל הם לפני זה לא היו אוכלים בשר? לפני זה? מה? לפני זה ששוחטים לפני שהם לקחו את הכבש, הם לא שוחטים בשר? לא שוחטים בשר. לא, במצרים לא אוכלים בשר, כי זה... שמעתי מה שכבודו אומר, הוא ענה לך יפה. בפרצוף בגש, שיוסף הביא את האחים שלו. ברוך טבע ואחר. אז הוא שחט להם, היה יותר בקרות את הדבר. לא, אחרי ברור, אבל... אז כמובן, עבודת הכוכבים שלהם יותר, בוא נגיד, היה עושה עבודת כוכבים לא כבש, נכון מה שאני מבין? זה כמובן, עבודת הכוכבים שלהם, זה כמובן, עבודת כוכבים לא... כבש לא היה עבודת כוכבים. היה. למה לא? זה לא השלהם. הוא עשה, הטלה וכו', זה היה האלוהים שלהם. כמו שבהודו, הפרה זה לא שלהם. לא, אצל ישראל לא היה, זה מה שאני אומר. היה משהו אחר. מה, ישראל עבדו? כן. איזה עבודה זרה ישראל עבדו? כן, החינם, הם עבדו שם, היה כל מיני סוגים של עבודה זרה. כן, ברור. גם היאור היה עבודה זרה. אבל בשר לא היה, בוא נגיד ככה. למה לא? לא היה. היה אוכל של השוחטים. לא, הוא מתכוון... היו רואה צאן שם. אה? למה שלא? לא, הוא מתכוון שעם ישראל לא עבדו עבודה זרה בשר. בצאן. בצאן, כאילו לא. נו בסדר. אבל היה להם בשר לאכול. הם היו אוכלים בשר, פשוט הכבש זה היה אלוהים של מצרים, אז הם לא... לא, זה לא הכבש, זה רק הכל. לא, רק הכבש. הכבש רק? נכון או לא? כל הצאן, כל הבהמה דקה ויוצא. כל בהמה, לא עכשיו לא. דקה. בהמה דקה. צאן. אבל לא... רואה צאן. פרה זה בהודו. השורה התקנה שהיה אז בחז"ל, שאז
חיים מתנים למשל למיטתו עז, ולא בא אליו, זה קשור משהו? זה מעמד הקו? לא, זה משהו אחר. שם זה כתוב שהיא גזירה, כמו מסוים... שהם היו גזלות. כן, מסוים בבקם אמרתי, מה שאסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל. בגלל הגזר. למה? בגלל שהם אוכלים קופצות. בסודות שלו שלהם. זה להלכה עד היום ככה. זה לא קשור ל... על הרבו ישראל, אומר הרב, שימו לב טוב, אומר הרב, רבותיי עוד ירמוז בדקדק עוד תיבת להם. כן, כתוב רבותיי, דברו על כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה, יקחו להם איש צל לבית אבות, צל הבית וכו'. לפני זה כתוב, עוד ירמוז בדקדק עוד תיבת להם, עוד אומרו תיבת איש, שלא היה צריך לומר אלא ויקחו סל לבית וכו'. סל לבית. ולא איש, ויקחו איש סל לבית אבות סל לבית. מיותרתי בכלל. איך? מיותרתי בכלל. כן. אומר הרב, שלא צריך לומר אלא ויקחו סל לבית וכו'. אכן ירצה על דרך חומו המזל במדרש תנחומה. בפסוק, ויקחו לי תרומה. מה הכוונה ויקחו לי תרומה? וזה לשונם רבותיי של חז"ל. אמר הקדוש ברוך הוא, קחו אותי עמכם, ויקחו לי תרומה. קחו לי זה כמו יקחו אותי. קחו אותי איתכם ביחד. אתם יודעים רבותיי מה חז"ל דורשים. אומרים שזה משל למלך, שחיתן את הבת שלו עם איזה מישהו. ואז המישהו הזה שנשא את הבת של המלך, תבנה לי כיתות. לימים הוא רצה לקחת אותה ולמדוד איתה למרחקים. המלך תפס אותו, אמר לו תשמע, להגיד לך לא לקחת אותה, אני לא יכול, כי זאת אשתך. להיפרד ממנה אני גם לא יכול, זו הבת שלי. אז אני מבקש ממך שכל מקום שתלכו, תעשו לי קיטון קטן, קחו אותי עמכם. ככה אותו דבר הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. נתן לנו את התורה, אומר שאתם לא תיקחו אותה, אני לא יכול, כי אתם לקחתם אותה, קיבלתם אותה. אני גם לא יכול להיפרד ממנה. אז כל מקום, עשו לי משכן ושכנתי בתוכה. עשו לי מקום איתכם. אומר הרב, אמר הקדוש ברוך הוא, קחו אותי עמכם, והוא אומרו כאן, כי לצדקי זו מצווה ראשונה, איי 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 איי, זו מצווה ראשונה, מצוות החודש הזה לכם, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה, איי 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 איי, ואומרו כאן כי לצדקי זו מצווה ראשונה, הודיעם השגת המצווה. הודיעם רבותיי, השגת המצווה, הכוונה מעלת המצווה וההשגה שמשיגים בקיומה. כי בעשותה ישרה עליו השם שכינתו. הכוונה שעל ידי קיום המצווה נעשה האדם מרכבה לשכינה קיומה. כי בעשותה ישרה עליו השם שכינתו בסוד וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך. גם אמרו בתיקוני הזוהר, בתיקון כ"ט, בדף ע"ג עמוד א', כי תיבת מצווה יש בה שם הוויה, חצי באטבש וחצי כפשוטו. מה הפירוש? מצווה, יש חילוף אותיות רבותיי שהוא נקרא אטבש. אות ראשונה עם האות האחרונה. אות השנייה מההתחלה עם אות שנייה מהסוף. זה יוצא א' ת'. אטבש, גר, דה, קץ, וו, זה, חס, תן, ים, קר. אם אני בחלוקה של אטבש מחליף את המם, אז המם מתחלפת עם יוד. ים, יוד ומם. ואם אני לוקח את הצד של מצווה, מחליף אותה באטבש, אטבש, גר, דק, הצ. מתחלף עם מם. אז המם של מצווה מתחלף עם יוד, והצדי מתחלף עם מם. אז זה יוד קיי. ויש אחר כך את הוו קיי פשוט.
יוצא לנו מכאן שמצווה זה שם הוויה. חצי חצי. חצי בהדבש וחצי לגדול. למה? כי היוד קי זה הנסתרות להשם אלוהינו. והוו קי זה הנגלות לנו ולבננו הגדולה. כי זה רבותיי, יוד קי זה רומז לאבא ואמא. אבל הוו קי זה רומז לזון, שזה הנגלות. לכן אומרים, הנסתרות להשם אלוהינו, שזה היוד קי. לכן זה מסתתר מאחורי מיץ של הדבש. והנגלות, מה זה והנגלות? והנגלות זה אותיות ו' ה' נגלות. והנגלות, לנו בלבננו. הבן יששכר אומר שזה הסיבה שבפורים קוראים רבותיי בערי הפרזים, הגמרא אומר בנושא מגילה שאפשר להתחיל לקרוא מי"א. מגילה נקראת בי"א ובי"ב. י"א בגימטריה זה ו"ק. וזה הפרזים, זה מקומות שהם גלויים. והנגלות, ו' ה' נגלות. אבל בערים המוקפות חומה אפשר לקרוא רק בט"ו. ט"ו זה י' כבגימטריה 15. שזה הנסתר. הנסתר, איפה שזה מתחבא מאחורי המיץ. ואז יש לנו ו'. מיץ ו'. כן? אז לכן אומר החיים הקדוש, אומר הרב, כי תיבת מצווה יש בשם הוויה, חצי באטבש וחצי כפשוטו. יפה. איי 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 איי. והוא אמרו ויקחו להם איש. פירוש על דרך אומר איי איי איי. תקשיבו מה הוא אומר. תראה מה זה, דברו על כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש. מה הכוונה ויקחו להם איש? ויקחו את הקדוש ברוך הוא. והוא אמרו ויקחו להם איש. פירוש על דרך אומר ז"ל, אין איש אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו. אין איש אלא הקדוש ברוך הוא. כי במצווה זו ייקחו להם לקיחה גדולה ועצומה, והיא איש שהוא אלוהינו מלכנו. וראיתי לתת לב, למה לא ציווה השם בפסח מצרים על התמים והעגלים ובני הנכר שלא יאכלו מפסח. הרי ידוע שפסח לדורות, אז הם לא אוכלים. תמים, אדם שהוא תמים. לא יכול לאכול קורבן פסח. הראל גם כן לא, בני נכר גם כן לא. בן שנתנקרו מעשיו לעולם שבשעה. אז זה בפסח לדורות. אבל שעתיד להיות. אבל פסח מצרים, הפסח הראשון שהיה, כולם תרווחו ותסעדו. על המימונה ובני הנכר שלא יאכלו מפסח. אין אמת כי עזרת התמיים, לפי מה שכתבתי בפסוק זאת חוקת התורה, יש טעם נכון בדבר. זה לגבי עזרת התמיים. אז לפי מה שכתבתי בזאת חוקת התורה, יש טעם נכון בדבר, שהטעם רבותיי, שהם עדיין לא היו תמי אמת, כי הם עדיין לא קיבלו תורה. מה הפירוש? מה הוא רומז? אתם יודעים מה הוא רומז? הוא אומר התמיים, לפי מה שכתבתי בפסוק זאת חוקת התורה. מה הוא חיים הקדוש כותב שמה? כותב שמה שרק אחרי שעם ישראל קיבל תורה, אז יש בהם קדושה גדולה, ואז שייך בהם תומת מת. אבל מי שלא, אבל מתי שעדיין לא קיבלו תורה, לא שייך תומת מת. כן. זאת התורה אדם כי ימות בעולם. לכן, אומר הרב, לפי מה שכתבתי בסוף זאת חוקת התורה, יש טעם נכון בדבר, זה אין בעיה. אז לגבי הטמאים, מובן למה הטמאים היו מותרים לאכול מקורבן הפסח לפני מתן תורה. כי לא היה טומאה. אבל העגלים ובני הנכר, למה לא ציווה אותם השם? והנה לפי דבריהם זיכרונם לברכה, וזרו ישראל על שניהם. מה הכוונה? על שני הדברים רבותיי, עם ישראל מוזר. על המילה, כאמור בדברי קבלה בספר יחזקאל בפרק ט"ז נ"ו, והירך מתבוססת בדמייך, ואמרו זיכרונם לברכה, דם פסח ודם מילה, ועל בן נכר דרשו זיכרונם לברכה בפסוק משכו וכולי, משכו ידיכם מעבודה זרה. הרי שהזהיר על הדבר, כי קודם מצוות הפסח יצאו מכלל עובדי עבודה זרה וייכנסו בכלל ישראל. אז הנה הקדוש ברוך הוא הזהיר אותם שאם הם רוצים לאכול קורבן פסח הם צריכים להיזהר גם במצוות המילה וגם בעבודה זרה. וכל זה אינו מספיק לקושייתנו, כי למה לא באו הדברים בדברי השם בעיקר המצווה? למה לא כתוב שמתי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותם על קורבן פסח מצרים, למה לא כתוב מפורש שבן נכר לא יאכל בו? למה לא כתוב את זה מפורש?
והנה בסוף הפרשה, אחר שסידר יציאת ישראל ממצרים, נאמרה פרשת זאת חוקת הפסח. זאת חוקת הפסח, כל בן ניחר וחולה לא יאכל בו וכל ילד וחולה. אז זה נאמר בסוף. וראיתי לרב אברהם אבן עזרא ז"ל, שכתב כי פרשה זו נאמרה לפסח דורות, והוסיף מצוות אחרות וכולי. הכוונה הוסיף מצוות אחרות לפסח דורות. ואם מתכוון לומר כי בן ניחר וערל למצוות מוספות בפסח דורות, שזה מצוות רק של פסח דורות, דבריו כאן בטלים הם, כפי דברי רבותינו ז"ל. למה? שהרי רבותינו אמרו בערך מתבוססת בדמייך, דם פסח ודם מילה. אז מוכח שעם ישראל צוו על המילה כבר במצרים לפני קורבן פסח הראשון. אז דבריו כאן בטלים הם, כפי דברי רבותינו ז"ל. וגם ממה שגמר אומר הכתוב, כן? וגם ממה שגמר אומר הכתוב שם בפרשת ערל ובן ניחר ואמר ויעשו כל בני ישראל כאשר ציווה השם את משה ואת אהרון כן עשו. ואם לפסח דורות נאמרה פרשה זו, לא היה לו לומר ויעשו כל ישראל ולא היה לו לומר ויעשו כל בני ישראל כאשר ציווה וכולי, שמשמע שעשו ישראל כל האמור בפרשה, אבל מזה שכתוב ויעשו, משמע שהם עשו מה שכתוב בפרשה, אז מוכח שהפרשה לקמן שמזהירה על כל ההלכות שקוראו בפסח, היא נאמרה כבר מעיקרה לפסח מצרים. גם מה שאמר שיכוון על פסח שעשו במדבר סיני, הם דברים בעלמא, ומי ישמע אליו? מי ישמע אליהם בן עזרא בדברים האלה? האור החיים הקדוש תוקף. רגע, רב, בפסח הראשון. רגע. ומי ישמע אליו, ואין צריך לומר לקבל דבריו בזה. אתה מבין? זאת אומרת, אין מי שישמע לדבריו, ואף אם ישמע אדם דבריו, ודאי שלא יקבלם. כי דבר החוק הוא שיאמר הכתוב כאן, ויעשו על הפסח שהיו עתידים לעשות. בשנה השנייה לצאתם ממצרים. מה פתאום? ודאי שזה נאמר על הקורבן פסח הראשון של מצרים. אגב, גם הרמב"ן דוחה את האבן עזרא משתי ידיים. מה אתה אומר? הוא האבן עזרא אומר שבקורבן פסח מצרים לא היו צריכים להיזהר בכל הדברים האלה. ומה שנאמר לקמן בפרשה של זאת חוקת הפסח וכולי, אז הוא אומר שכל זה רק ציווי לדורות, איך צריך לעשות. נו, נכון. אבל לא נזהרו בזה בקורבן פסח מצרים הראשון. את זה אור החיים הקדוש דוחה. הוא אומר מה פתאום? הוא אומר דבריו בטלים מדברי רבותינו ז"ל, שנאמר ועבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך, דם פסח ודם מילה. מה שעשו ברית מילה לפני קורבן פסח. הוא אומר גם כתוב ויעשו בני ישראל. ויעשו משמע לשון עבר. שהם עשו כבר לפי כל מה שכתוב שם. הגם שהרב ז"ל חש לקמחה, אתה מבין? הגם שהרב ז"ל, הכוונה, הגם שהאבן עזרא חש לקמחה, הכוונה שהוא חש למה שהוא טוחן ומוציא מפיו, כלומר לדיברו, וכלומר שחש לתורתו שלא יתערב בדבר זר. לא אומר את זה בביטחון. הוא אומר, ואף, הגם שהרב ז"ל חש לקמחה, ואינו חולק על דברי רבותינו, אלא בדבר שאין בו הוראה לעתיד, הכוונה בדבר שאין בו נפקא מינה להלכה, זה רק בתור הסבר של הפסוקים, בתור דרוש. אין בזה נפקא מינה להלכה. אז הוא אומר, ואינו חולק על דברי רבותינו, אלא בדבר שאין בו הוראה לעתיד, על פי כן. אף על פי כן, גם במה שלפנינו חלק בלא עומק המכריח. וכיוצא בו. וראיתי לרבותינו זיכרונם לברכה במחילתא, שאמרו בזה לשונם, זאת חוקת הפסח בפסח מצרים ופסח דורות, הכתוב מדבר, דברי רבי יושיע. זאת אומרת, זה מדבר גם על פסח מצרים וגם על פסח דורות. רבי יונתן אומר, בפסח מצרים הכתוב מדבר, אין לי אלא פסח מצרים, פסח דורות מניין,
תלמוד לומר, ככל חוקותיו וכולי, תעשו אותו עד כאן. גם... הרי דלכל דעת התנאים בפסח מצרים הכתוב מדבר, שהיו זהירים רבותיי בכל ההלכות שנאמרו לאחר מכן, ונעקרו דברי רבי אברהם אבן עזרא, והיו כלא היו. משמע תורה שבכתב ותורה שבעל פה. מה הכוונה? כל חוקותיי ומצוותיי. הוא אומר גם לגבי התורה הכתוב וגם... הכי. ולפי זה אפשר שירמוז הכתוב באומרו ויקחו. אז מה הכוונה ויקחו שכתוב אצלנו? פירוש, מלבד מצוות מילה ומצוות משיכתה מעבודה זרה, שהיא בחינת בן ניכר שציווה השם, הוסיף עוד לומר ויקחו, ואומרו להם, זה שכתוב להם, כאן רמז שלילת בן ניכר והערל שלא יוכלו לאכול בפסח. כמו שבדבר מבואר בנבואה, זאת חוקת הפסח, שכתוב לקמן, שבן ניכר וערל לא יוכלו לאכול מקורבן הפסח. אז בסדר? אז כל הפלפול הזה וכל הערכות הזו של האור החיים הקדוש רבותיי, זה היה בשביל להסביר את הוו של ויקחו. ויקחו. כל זה בשביל להסביר. בין אם זה לפי הפשט, בין אם זה בא להוסיף על המשחור, בין אם זה בא לפי הדרג, בין אם זה איש, ויקחו את הקדוש ברוך הוא איתם ביחד, בין אם זה העניין הזה, ויקחו הכוונה שזה תוספת על כל המצוות האחרות שנאמרו לקמן, שתדע שהם שייכים גם פה, וזה בא בשביל להוסיף. כל הערכות הזאת זה על הוו של ויקחו. אבל בן ניכר והערל, בסדר, מה עם טומאת מת, בעניין של טומאת מת? זה אומר שטומאת מת, קודם כל לא היה שייך לפני מתן תורה. רק שתי הדברים שם הוא מסביר שמתי שעם ישראל קיבלו תורה, אז הם דומים לחבית מלאה דבש. שאז מרוקנים את זה, אז באים זבובים וכל כן, זה הטומאת מת. אבל לפני שניתנה תורה, לא שייך. אז רק שתי הדברים האלו, כאילו ניכר ו... מה אמרת עם מה שלך? הוא אומר, למה אצל עם ישראל שייך טומאת מת באוהל, ואצל גוי לא? הוא אומר, כי אם יש צנצנת מלאה דבש ורוקנו אותה, אז יבואו לשם כל מיני מזיקים וכולי, שירצו ללקק מהדבש. זה דברי אור החיים הקדוש. מהשארית. אבל אם יש חבית מלאה זבל, בסדר? עד כאן רזה ליחודה, ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.